וואו, ממש טעים. ויש כמה דברים שאני צריכה להגיד. אז לכבוד הפטנט החדש של הכנת סמוסות מבצק פילו, הזמנו את הכנרית הראשית של התזמורת הפילהרמונית. אז בבקשה. או, הנה, היא פה. תודה רבה, ואני מגיל 3 כבר מנגנת בכינור. בסרטון הזה לא הראיתי איך מכינים את דפי הפילו, עשיתי סרטון של, שמסביר איך מכינים את הדפי פילו האלה. אפשר לראות או בדף הפייסבוק שלי, ספר הבישול של ונו סלט, או ביוטיוב, תרשמו, מבשלים עם ונו, דפי פילו. ותוכלו לראות איך מכינים אותם. כמובן אפשר להכין עם קנויים, אבל אנחנו לא בעניין של קנויים, אנחנו רוצים להכין הכל לבד. אז היום הכנתי את הדפי פילו מקמח קוסמין. בצק קוסמין הוא יותר עדין, ולפעמים הדפים יכולים להידבק אחד אל השני, אז העדפתי להכין אותם טיפה ליותר עבים. השכבה העליונה של הבצק, של הדפי פילו, יוצאת קשה, גם השכבה התחתונה. לפעמים זה שתי שכבות, זה שני דפים שיצאו לא כל כך טוב. חבל לזרוק אותם, אני הראיתי פה אפשרות להשתמש גם בהם. הסמוצות אולי יוצאות טיפה פחות יפות ואסתטיות, אבל הם, כמו שראיתם, הם נראות סך הכל מצוין, ואם אתם מכינים בשביל להגשה או משהו כזה, אז את הפחות יפות תשמרו לבית, תסתירו, שאף אחד לא יראה ש... כן? ואת היפות יותר אתם יכולים להגיש, אבל חבל לזרוק, אפשר להשתמש. בהמשך אני אעשה סרטון על הכנת סמוסות מאותו בצק, סמוסות עם מילוי מלוח, כמו שמכנים בהודו, ממש טעים. בינתיים, תכינו בבית.